I did not have sexual relations with that woman, Miss Lewinsky. I never told anybody to lie, not a single time, never. These allegations are... יאללה עידן, תרוץ, 3! מה קרה עידן? עידן? אתה בסדר? עידן, תתעורר. בסדר? תזמינו אמבולנס! נראה לי הוא התעלף. בסדר אחי? שמישהו יביא אליי. עידן, אתה בסדר? עידן. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Back to the rules and I hit the ground running. It didn't make sense. Good morning, honey. Your brain gets smart. It's 7, it's time to get up, honey. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? Idan, honey. You don't go. Shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. יש לי תוסע את החדר, אם אתה רוץ, יואו, אני לא מאמין. Hey, honey, good morning. אמא, אני ממש יצטרך שעשינו לי את החדר. פשוט היו לי הרבה שיעורי בית, והיה לי כאב ראש ממש חזק בבטן. Papa. Don't worry about it, honey. It's okay. זה בסדר, אני דווקא אוהבת את הלוק הזה. דווקא מגניב כל הבלגן הזה. מה קרה לך? Honey, would you like a snack? Marshmallow? Bamba? It's good for you. Go back to sleep. It's okay. Go back to sleep. I'll come back another half hour. Okay, honey? Okay. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. All that glitters is gold. וואי, שיט, אבא, בוקר טוב. תקשיב, לגבי המבחן בחשבון, אני לא הספקתי להתכונן אליו, כי היו לי הרבה שיעורי בית והיה לי גם כאב ראש ממש חזק בבטן. לא נורא חמוד שלי, כולה מבחן בחשבון, מה זה כבר חשבון, באמת? אני יכול לקחת את הלימודים האלה הרבה יותר באיזי, באמת, כולי דוף, תהנה מהחיים, הכל בסדר, באמת חמוד שלי, הכל בסדר. מה? מי אתה? מה עשית לאבא שלי? נחמד מאוד. יאללה, בוא נלך לשחק איזה משחק פלייסטיישן עד שהולכים לבית ספר. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, בוקר טוב עידן החמוד, אפשר לאתר לך שוקו, הכנתי במיוחד בשבילך, אתה רוצה? עידן, אתה רוצה פנקק? הכנתי את בדיוק איך שאתה אוהב. בבקשה, עידן, אתה לא ללכת לחדר ולסדר לך את המיטה. מה? הנה מצאת. מי רוצה ששת? במבה, מרשמלו? עידן, אני מציעה לך קינדר. ימי, הכי טעים. די לך, עידן. מה קורה פה? תאכל בבילי, תאכל, זה טעים מאוד. אבא, אני לא יכול לאכול את הסוכר הזה היום. יש לי אימון. לא נורא קוקי, לא נורא אימון כדורסל. מאמה, מיקי, שולחן, מטבח. זה בסדר, מיקי תאכל איתנו ארוחת בוקר, תאכל איתנו במבה, מרשמלו, קינדר, נכון מיקי? עידן, אתה יודע, לקראת הבר-מצווה שלך, החלטנו להסתכל על התמונות שלך מאז שהיית קטן. היית מה זה מתוק?
טוב לך כמו היום. נכון, היום אתה הכי מתוק. היום אתה אך מקסים. תראה איזה מתוק היית. איזה תמונה. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. So excuse me for getting, but these things I do, you see I've forgotten if they're green or they're blue. Anyway, the thing is, what I really mean, yours are the sweetest eyes I've ever seen. You can tell everybody this is the song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind what I put down in the words. How wonderful life is while you're in the world. שלום לכולם, מקווה שעכשיו מתנהגים כולם נורמלי, לא כמו הבוקר. היי, מה קורה? דן, ארוחה שהכנת, חבל על הזמן, היא מעולם. נכון בנראה? נכון. מה? אני הכנתי לכם ארוחת צהריים? אני בכלל לא יודע להכין. אמא, מה את עושה פה? את אמורה לקחת את לימוש לרופא שיניים. אתה צודק, כאילו שאנחנו צריכים ללכת לרופא שיניים. בואי, מאמי, בואי. אוף, לא היית צריך להזכיר הכל בבית הזה. אני אמרתי את זה עכשיו. אוף, למה שום דבר לא נורמלי היום? מה קורה פה? למה הכל הפוך? היי דן, מה העניינים? היי, מה קורה, אבא? זכרת לעשות את הטסט לאוטו? שכחתי לגמרי. יאללה, זה באסה. דרך אגב, אבל הסתכלתי באימיילים שלי היום, וראיתי שהחבר'ה מהכדורסל שלחו לך משהו. אני חושב שכדאי לך שתסתכל על זה. שמע, אין לי מושג בעצם למה הוא עדיין משחק כדורסל. הוא לא יודע לחדור, לא יודע לזרוק, הוא גם לא יודע לעשות הגנה. מה? זה לא יכול להיות. מה זה? מה קורה פה? מה זה? לא יודע להיכנס לסל, לא יודע לקלוע, רכז חרה. אם הוא יהיה ב-NBA, אני מורה לבלט. מה זה שטויות האלה? מה קורה פה? הוא ממש גרוע, הוא איטי, הוא בין הגרועים בקבוצה. אני לא שחק דוקים, אני יודע. הוא שחקן רע, שחקן שלא מוסר, אי אפשר ככה לשחק. זה באמת רע מאוד. מה זה? שחף וסנדיק? הוא צריך להיות כל הזמן על ספסל, לא יודע לזרוק, לא למסור, לא לשחק. זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות, אין מצב, זה לא יכול להיות. בסדר? תזמינו אמבולנס! נראה לי הוא יתעלם. בסדר, אחי? שמישהו יביא לו. עידן, בסדר? עידן. כן, בסדר, אוח. יש בסדר. מה קרה לך? מה פה הבאת? זה בוסה. בוא'נה אחי, חטפת וואחד מכה בראש? כן, אתה לא מבין. בזמן שהתעלפתי, חלמתי, עבר עליי משהו. חלמת חלום? כן, פשוט עבר עליי משהו. חלמתי שהכל היה הפוך. חלמתי שבבוקר אמא מביאה לי ממתקים, ואבא לא אכפת לו ממבחנים. וואלה, אני יכול לחיות עם מציאות כזאת. אבל תגיד, היית מחליף את המציאות בחלום? את האמת לא. אני אוהב את החיים איך שהם, סבבה לי ככה. וואלה, סלמת, צודק. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that glitters is gold. Only shooting stars break the mold.
love. When we got love, yeah. Gotta live that love. You know what I'm talking about? Come on.